שלום חברים, כאן שלומי מג'לבריק ישראל, והיום אני עם פתיחת מוצר, אנבוקסינג לאייפון 5. יצא לי בעבר לעשות בו פתיחת מוצר, כלומר אנבוקסינג לאייפון 5 בגרסה לבנה. זהו, זה גרסה נוספת. מדובר במכשיר 16 ג'יגה שחור, דגם GSM A1429, שזה בעצם הדגם שמתאים באופן מלא לשימוש בארץ, למי שמעוניין. אוקיי, אז בואו נפתח את המכשיר. אני פה איזה סכין בקרבת יד, לא נורא. קצת פייל האמת, רגע. כמה שזה יהיה אירוני, אני פותח אותו עם הננוסים שכבר יש לי פה. אוקיי. טוב, אנחנו לא צריכים את זה. אופה. טוב, קופסה, כולם מכירים. זה המכשיר, כמו שאתם רואים. זה האחורה של המכשיר, אני אסיר את הניילונים. חייב לציין שהוא הרבה יותר יפה מהמכשיר הלבן. כמובן זה דעה אישית, זה משתנה מבן אדם לבן אדם. יש חלק מהאנשים יאהבו את הלבן כי הוא קצת שונה, והם היו במכשיר שחור לפני כן. יש 1001 סיבות. אני חושב שהמכשיר הזה הוא מאוד יפה. הוא שחור שונה מאוד, אם אתם יכולים לראות את ה... אני אראה לכם את האייפון 5, אם תצליחו לראות במצלמה, מבחינת השוואה ביניהם, כאילו הוא הרבה יותר יפה, האייפון 5, אין מה להגיד, מבחינת השחור. פה זה מבריק מאחורה עם זכוכית, וצבע כסף ככה עוטף את הדפנות של המכשיר, פחות יפה, 4, אין מה להגיד, 4 ו-4 10, לא משנה. זה המכשיר, בכל הנוגע למכשיר עצמו. שער הקופסה, יש כאן, אני מניח שיש פה את הפותח של המגירת סים, כמה חוברות, מתן, במקרה הזה מתן אירופאי, אירופאי שמתאים לארץ, כך שזה יתרון, למרות שלא כל כך קשה להשיג שנאי שמתאים בעצם לחיבור USB שמגיע למכשיר, ככה שגם אם קניתם את המכשיר שלכם בארצות הברית או בכל מקום אחר שהשנאי הוא כמובן לא מתאים לארץ, אז יש לכם את הכבל הזה בכל מקרה, ושנאי מניח שיש לכם כבר מכשיר הקודם שלכם, או שאפשר להזמין מאי-ביי בדולר יותר. הדבר האחרון שיש פה זה ה-earpods, זה בעצם האוזניות החדשות של אפל שמגיעות עם ה-iPod Touch והאייפון 5 החדש. זהו, זה הקופסה. אני אסף על אמירה למכשיר. אני אמציא את הכרטיס ננוסים שלקחתי כבר מבעוד מועד. נעשה את זה זריז. איפה? נפתח את הסים. הנה, יש לי פה אחד כבר. טוב, בואו נעשה את זה ככה מול המצלמה, אבל אם תצליחו לראות. קודם כל נדליק את המכשיר, סליחה. נדליק אותו. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, הדלקתי כבר את המכשיר. נעבור על כמה שלבים בהפעלה הראשונה. בואו נכניס את הסים כבר, שיהיה מוכן. איפה הפותח של המגירה פה? נפתח את זה. נכניס את הסים החביב שלנו, הננו סים. אני הפוך, נכון? יופי. רק שנייה, סלחו לי על הזה.
שעה עושה את שלה. אוקיי, ככה עושים, כן, אוקיי, נשים את זה, נשים את זה מהכיוון הזה, זהו, כרגע אנחנו עם סים, לא נבחר, אנחנו בישראל, אז נבחר עברית, ניתן לו להגדיר את השפה, זה אייפון 5, זה לא אמור לקחת הרבה זמן, קדימה. יופי, אנחנו גרים בישראל, לא, אנחנו ב... איפה ישראל? ישראל. אינטרנט אלחוטי, לא נראה לי שהוא יקלוט את האינטרנט בבית, אז ככה שיש פה קצת פייל במקרה הזה. מגדר את האייפון כזה, לא קולט. ניתן לו לאתר רשת סלולרית, עוד רגע. יופי, השתמש בחיבור סלולרי. הוא התגבר על הבעיה, מה שנקרא. זהו, הפעלה, כרגע בעצם אנחנו נצטרך להגדיר עוד כמה פעולות פשוטות. כל הדברים שאנחנו מגדירים כרגע מן הסתם זה דברים שאנחנו נוכל לשנות אותם בהמשך בהגדרות של המכשיר. נפעיל את זה כאייפון חדש כרגע, נדלג על השלב הזה. ובעצם מה שנשאר זה בעצם להסכים, נגיד שאני מסכים. יאללה שיהיה. זהו חברים, הנה האייפון בפניכם. האייפון 5, אין מה לראות יותר מדי, ככה ש... זה היה בעצם אנבוקסינג, ככה שמעבר לזה אני לא ארחיב יותר מדי. אני אעשה לכם סקירה של המכשיר אולי ככה טיפה יותר מעבר בהמשך. זה בעצם היה הפתיחה של המוצר, האייפון 5. מקווה שנהנתם, אני הייתי שלומי מג'לברק ישראל, כמו שאמרתי. ואתם מוזמנים להיכנס לאתר שלנו לצפות בעוד סרטונים. להתראות.